היו היו שלושה ג'מוסים כאן, כאן על יד החולה, בלי מילים ומוסיקה, בביצות השתקשקו למרות שהאנופלס הוא נושא קדחת, כל ג'מוס ללא היסוס, חי כאן ללא פחד, כל ג'מוס ללא היסוס. זימר בקול, זימר בקול, זימר בקול. איזה יום גדול, איזה יום גדול. היהודים הביאו בגרים כאן אל שפת החולה, בביצות עם מחפרים, קרב גדול מאוד ערכו להם עם האנופלס שבתוך הגומה, כאן כבשו ושם ייבשו והוכיחו אומץ, כאן כבשו ושם ייבשו. את הביצה, את הביצה, את הביצה. זאת הייתה פצצה, זאת הייתה פצצה. אחלה ג'מוס, אם לא היה אכפת. מה נשמע בחולה? באסלות שלחו מבט בביצות אשר נמחו לעד עם האנופלס שבלי סוף לתנהו. זה סקנדל שהקקל כך הורג אותנו, זה סקנדל שהקקל. עליי פשט, עליי פשט, עליי פשט. איפה המנדט, איפה המנדט? ויום אחד שבתו המכונות בין ביצות החולה, התעלות כבר מוכנות, חגיגה גדולה ערכו לזכר האנופלס שנפטר בינתיים. סך ג'מוס בכל כמוס, אפשר לחיות עדיין. סך ג'מוס בכל כמוס. אל תתייאש, אל תתייאש, אל תתייאש. היא לא תתייבש, היא לא תתייבש. אומרים שבכל זאת התייבשה כבר.